השבוע זאת ההילולה של הארי הקדוש. מה זה הארי? הארי יש כל מיני, זה ראשי תיבות, כן? קראו לו רבי יצחק, אשכנזי. אז אשכנזי רבי יצחק, אז תכתוב, רשות א', למה? למה? לא במקרה קראו לו הארי, כי הוא היה כמו אריה. הוא היה עם עוצמה, עם גבורה, עם מלך. מלך. זה היה הארי הקדוש. אגב, השותף שלו, המחותן שלו, היה רבי יוסף קארו, שההלכה הראשונה שכתובה בשולחן ערוך, שאיתה נפתח השולחן ערוך, התגבר כארי לקום בבוקר לעבור את עבודת בורו. אדם כותב את מה שהוא. הוא היה, אלה היו עריות, מנהיגים, שאחריהם באו אחרים, וכן, כולנו שנמצאים פה בארץ מכוחם. ובאמת זה מה שעם ישראל צריך להיות. אין עם כלבי יקום וכארי יתנשא, כולנו צריכים להיות כמו אריה. והדברים האלה אמורים במיוחד לחיילי צה"ל, שהם צריכים להיות כמו אריות, וגם לפעמים המפקדים מלמעלה קצת נרתעים, במסגרת החוק, תראו להם איך צריך להיות. בהתערות הגלטטה, תנו להם גבורה, תנו להם אומץ, תנו להם ללכת בדרך של הארי הקדוש, בדרך של רבי יוסף קארו, בדרך שמביאה גאולה לעם ישראל. חזקו ואימצו. זכות הארי תגן עליכם תמיד.